היום אני רוצה לדבר איתכם על הסרטון הזה. פשוט מדהים, אני רוצה להראות לכם בן אדם שפשוט מאוד חי על מיצים. מיצים של פירות, הוא לוקח עלים של חסה וסלרי. פשוט מאוד עושה ממיץ, עם מסחטה כזאת, שזה לא הסרטון להסביר עליה, אולי נסביר בסרטונים הבאים. אבל הם אומרים לו, תשמע, תסתכלו את התרגום, זה מטורף איך אתה ממש מזדקן לאחור. מה זה מזדקן לאחור? נהיה צעיר יותר עם הזמן. תודה רבה לך, אוקיי, התרגום לא 100%, אבל לא תראו את התרגום הזה. עבר זמן מה מאז ביקרתי בערוץ הזה, הוא אכן נראה צעיר יותר מהפעם האחרונה שראיתי אותו. אז בואו תראו איך הוא נראה לפני 3 שנים. Alright, so John Colo at discountjuicers.com to do another exciting episode. ככה הוא נראה לפני 3 שנים, תראו איזה הבדל. הסרטון שהראיתי לכם שהחבר'ה אמרו שהוא נראה צעיר יותר, זה מלפני 2 שנים, תוך שנה הוא נראה הרבה יותר צעיר, נכון? בקיצור, התחום הזה של מיצים של פירות זה פשוט מדהים, כי אתה מקבל רק את החיות מהפרי ואתה חוסך לעצמך את כל הזבל שמרכב בגוף.